אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל. יש מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאטה צנוני מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל. חזרנו לבית ספר לשפים מתחילים ואנחנו כבר מוכנים למנה האחרונה עבור האורח הסודי שלנו. שלום לך, שי מויאל, מה העניינים? שלום אבי, תודה רבה. ושלום לשי זוהר, גם שי, שתיים, מה קורה? הכל בסדר. הכל בסדר? את יודעת מה את הולכת להכין היום? שוקולד. שוקולד, איזה כיף. אחי זכי, מה קורה? לגמרי, מצוין. תגיד לי רגע עכשיו, מה, פרלינים אני רואה פה? נכון, אנחנו הולכים להכין פרלינים. תסביר לי מה זה. פרלין זה שוקולד שאנחנו ממלאים אותו בקרם. אנחנו קוראים לזה גנאז', קרם שאנחנו מכינים אותו מראש, נכון? אלה תבנית פוליקרבונט, הן תבניות קשיחות שיכולות לעמוד בטמפרטורות גם חמות וגם קרות, ואפשר בעיקר גם לדפוק אותן, הן לא נשברות. נכון, אחר כך שרוצים להוציא. בדיוק. אז גם מה אנחנו מדברים? בוא, תראה לנו איך עושים. יש לנו כאן שוקולד מטומפרר. שוקולד מטומפרר זה שוקולד שאנחנו משחקים בטמפרטורות שלו, כדי שלבסוף, במוצר המוגמר, השוקולד לא יימס לנו. מה זאת אומרת? אנחנו ממיסים את השוקולד, מביאים אותו לטמפרטורה של 50 מעלות, אוקיי. ותוך הדרגה, טמפרטורה מדורגת, אנחנו מורידים אותו ל-28-30 מעלות. אוקיי. אפשר לעשות את זה במקרר, אפשר לעשות את זה על השיש, ואפשר להשאיר את זה בקערה, ולאט לאט הטמפרטורה יורדת. אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו עושים, שי, יכול לקחת תבנית ולהסתכל עליי, ותראי מה אני עושה. אני לוקח... זה כיף, כי גם אם מתלכלכים, זה לא נורא, זה חלק מהעבודה. זה הכי כיף להתלכלך משוקולד. נכון. זה הכי נהדר גם. אנחנו לוקחים מצקת מלאה בשוקולד, בסדר? ואנחנו יוצקים את השוקולד לתוך התבנית. שים לב, אבי, תראה איך השוקולד מבריק ויפה. נכון, זה עניין הטמפור. נכון. שאת גם יכולה, הנה, גם תקחי לך עוד רגע. עוד שנייה. אחר כך אנחנו ממלאים את סיימנו למלא את התבנית, אנחנו טיפה מנערים. הניעור יוצר לנו שתי תועלות. אחת, אנחנו מוודאים שהכל נכנס, הכל מתמלא. שתיים, אנחנו נראה שבועות אוויר יוצאות לנו. כן. שי, תחזיקי את זה רגע לידך. אנחנו ניקח שפכטל, ובצורה מסודרת אנחנו ננער את התבנית ונוריד את השוקולד. נוריד אותו בצורה כזאתי, נקה קצת בצדדים. איזה יופי. מה שלמעשה קיבלנו דפנות מלאות בשוקולד, וקיבלנו כאן מקום שנוכל למלא את הקרם. רק את המעטפת החיצונית בעצם. בדיוק. אוקיי. בבקשה, שי, עכשיו אני רוצה שאת תעשי. שים לך את זה במקרר בינתיים? כן, תודה. בסדר. עכשיו, שי, לי אמרו שקוראים לך שי שוקולד. נכון. אני מניח שזה בגלל העיסוק, אבל יש בזה סיפור מאחורי העניין, נכון? זה מאוד מעניין, כי לפני שנים שהתחלתי עם הסדנאות שוקולד שאני עושה, אוקיי. הצגתי עצמי בפני קבוצה של ילדים, ואמרתי, שלום, קוראים לי שי. ואז איזה ילד חמוד, כמו שי שעומדת פה לידי, אמר שי שוקולד. פחות חמוד משי. פחות חמוד, אבל הוא בטח רואה אותי עכשיו, אז הוא יכעס. הוא גם חמוד, והוא אמר שי שוקולד. ומאז, זה המותג, זה השם. יפה. שי שוקולד, כן. ילד חמוד ונחמד המציא את השם שי שוקולד. מגניב. נכון. איזה יופי. שי, את אוהבת שוקולד כמובן, וחוץ מזה את מבשלת בבית, יוצא לך? שוקולד לא. לא, אבל דברים אחרים, מה? כן. מה את עושה? פנקק ולפעמים חביתת גבינה. יפה, אוקיי. עכשיו, שי, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נהפוך את התבנית, ואת מלמעלה תגרפי את השוקולד. מעולה, שי, יפה מאוד. שי, תשים לב שיש להם ניסיון בלהחזיק מרית וכאלה, כי הם שחקני טניס. לא מחזיקים הרבה. יש גם כוח בידיים. היא מגיל 3, נכון? כן. אז יש הרבה כוח בידיים. מעולה. עכשיו תראי, שי, מה שקיבלנו, כמו מקודם, הדפנות מלאות בשוקולד, סגורות, ויש לנו כאן מספיק מקום למלא את הקרם. את רוצה לנקות מהצד? מעולה. גם פה. גם פה. יש לנו? יפה. עכשיו... רגע, שי, אבל לא סיימת. חייבת עכשיו לעשות גם ככה. טיפה לטעום. חייב לטעום את זה, מה זה כבר מתעסקים שוקולד? נכון. איך אפשר? חן ומתן אתם מקנים, אה? עוד רגע, נביא לכם. אנחנו ניקח את זה גם למקרר? אוקיי. תבנית בחוץ? נכון. אוקיי, מה הלאה? אנחנו לוקחים את השקית עם הגנאז'. הפעם יש לנו גנאז' וניל. שגנאז' בעצם זה שוקולד? שוקולד מומס. עם שמנת? זה קרם שהבסיס שלו שוקולד עם שמנת מתוקה, עם חמה בכמות נדיבה ומלית. פעם זה יכול להיות וניל. המתכונים באתר, לא לדאוג, נכון. בסדר, אפשר למצוא. אוקיי. אנחנו גוזרים פס ישר, לא באלכסון. שי, גם לך הכנתי, תחזיקי, בצורה כזאתי. אנחנו נשים את זה בצורה כזאת שאנחנו נאכל ביחד. ואנחנו ממלאים. שימי לב איך אני ממלא, אני מחזיק מתחת לקשר. את רואה את הקשר? אני מחזיק מתחת לקשר, וממלא בצורה אחידה. ממלא בצורה אחידה. לפי הצורה שיש לנו בתא. פיקששת פה, אני אלקק. תרוויח.
שי, את יכולה לעשות. תלחצי. תלחצי. מקסים. מה שחשוב, אבי, שממלאים פרלין, צריך להשאיר מקום למכסה בעצם. למילוי. וזה למה? מכיוון שאנחנו לאחר מכן ממלאים את זה בשוקולד. וחשוב שהשוקולד שאנחנו ממלאים יפגוש את השוקולד שמילאנו קודם. יפגוש אותו פיזית. כן, שיתחבר. בדיוק. שי, אני אעשה תיקון קטן. אני בעד מפגשים של שוקולד תמיד, תדע לך. לגמרי. כמו זה. עכשיו קיבלנו תבנית מלאה בקרם, בגנאז'. אוקיי. בצורה אחידה. שים לב שבכל תא השארתי סף של סנטימטר, קצת פחות, למלא את השוקולד. ואז אנחנו לוקחים את השוקולד, יוצקים שוב פעם על התבנית. אוקיי. שים לב שהשוקולד הוא עדיין נוזלי, הוא עדיין לא מוצק. זה כשמשתמשים בחומרי גלם מעולים. נכון. עכשיו, מקודם הורדנו, נכון? כן. עכשיו אנחנו שוב פעם מנערים כדי לוודא אחידות, ושים לב שאני מנער, אני מוציא בועות. בועות אוויר. בדיוק. מקודם הורדנו בצורה ישרה. עכשיו אני מעלה כדי לוודא שהכל נכנס לתאים. אוקיי. וברגע שמילאתי, אני מוריד בבת אחת. מוריד קצת בצדדים. עדיין מנער טיפה כדי לנקות בועות החוצה. וזה הולך למקרר? זה הולך למקפיא. למקפיא, חצי שעה, 25 דקות, תלוי במקפיא. תשמע. עד שהשוקולד נפרד מהתבנית. אנחנו לא נחכה כל כך הרבה זמן, יש לנו מוכן פה, נכון? לגמרי. אוקיי. מה עושים? מה שאנחנו עושים עכשיו, לוקחים את הקרש, נסובב אותו אלינו. אוקיי. נשים את זה קצת בצד. שי, שימי לב, זו פעולה שאני עושה בדרך כלל, מכיוון שנדרשת פה קצת אגרסיביות. מה שאני עושה זה דבר כזה. וואו. מה קיבלנו? וואו, איזה קסם. וכזה פצצה יצא טוב, קדימה. רגע, אני לא יכול עכשיו לא לתת לך גם, ילדים, חייבים לטעום, מה זאת אומרת? הנה, קח מתן, בבקשה גם לך, תטעמו ותהנו. אוקיי, עכשיו מה? אורזים יפה. אורזים בתוך הקופסה, בצורה יפה. יכול להיות מתנה, יכול להיות גם לא. מתנה, אני אוכל את הכל. אפשר להשאיר מתנה. עכשיו אני משאיר אחד בחוץ, כדי שנוכל להראות לצופים איך זה נראה מבפנים. נכון. בבקשה, תחתוך. רואים את הקרם, רואים את השכבות שוקולד, רואים את התענוג. מקסים. שי, תודה רבה. תודה, אבי. אני מקווה שנתראה שוב עם שוקולד. היה לך כיף? גברת זוהר, נהנית? שי. איזה כיף.